אוקיי, אז כרגע אברהם כאן יראה לנו איך הפלטפורמה מתפקדת במצב ידני. בואו נתחיל בזה שאנחנו ניסע קדימה. לדעתי נתחיל קודם מהמצלמה, שיהיה הכי יפה. אוקיי, בואו נראה את הכיווניות של המצלמה. קודם כל, נעשה... שנייה, אברהם. מה שנעשה עכשיו זה נראה את המצלמה זזה קודם כל במישור האמיתי ואז המישור הווירטואלי על המחשב. בשלב ראשון אני אכבה את הליין לייזר. אכבה את הליין לייזר, יש לנו שליטה על הליין לייזר גם, אוקיי. אני עכשיו כרגע מכבה. מכבה אותו, יפה. ונתחיל להזיז את המצלמה, לצודד אותה ימינה. כפי שאתם רואים, המצלמה מצלדת ימינה, שמאלה. עוד קצת שמאלה, קצת שני, עוד טיפה, אוקיי, עכשיו למעלה. יפה מאוד. כפי שאתם רואים, המצלמה מורכבת מ... כלומר, הצריח מורכב עם מצלמה, ליין לייזר, וכאן יש גם תאורה ללילה, שנוכל לצלם בלילה. כמו כן, המבנה כאן הוא פן טילט, צידוד XY. ולמטה, בואו ניתן צידוד למטה גם קצת, יפה. כמו כן אפשר לצודד גם למטה וגם שמאלה נגיד. במקביל? במקביל אתה יכול? כן. אז הנה, במקביל. פשוט עושה שתי הפעולות. כמובן אפשר לתכנת את זה שזה באופן אוטומטי יגיע לכל נקודה שנרצה. זה כבר באפליקציות עתידיות. יפה, עכשיו, כמו שראינו את זה במישור המציאותי, אנחנו נראה את זה במישור הווירטואלי. אני אעשה את זה. טוב, זה הלוח בקרה. כאן רואים את המפה, כרגע לא זזנו, אז אתם לא רואים את התזוזה. אבל כאן רואים את התמונה שרואים מתוך הרובוט. למשל, אני ארד קצת למטה. ימינה נגיד, לצורך העניין. שמאלה. למעלה. בצורה כזאת כמובן אפשר להקליט, יש פה מקשים, אפשר להקליט וידאו, אפשר לשנות רזולוציה, אפשר... היתרון כמובן זה למשל בשינוי רזולוציה, אני כרגע מוריד את האיכות, אז נגיד אני יורד בצורה קיצונית כדי שירגישו בהבדל, אז יש יותר frames per second מבחינת... תמונה, כן, תמונה יותר רציפה אבל הרבה פחות איכותית. כשאני מעלה מאוד גבוה את הרזולוציה, אז אפשר לראות את ה... אני זז שמאלה, אפשר לראות את הדיליי בתמונות, אבל תמונות מאוד איכותיות. אנחנו נשאיר את זה כרגע על איזה מקום טוב באמצע. הלאה, עכשיו אנחנו, אחרי שראינו את זה, נגיד לצורך העניין נקליט וידאו. אני עכשיו התחלתי הקלטת וידאו. הכל כמובן שליטה מהמקלדת. לא, זה בסדר, אנחנו עכשיו נתחיל לנסוע ואז יראו את הוידאו תוך כדי. אני עכשיו אתחיל לנסוע, לצורך הבדיקה אני אסע קדימה, אחורה ונעשה סיבוב. אוקיי, תצלם עכשיו את הרובוט עצמו. אנחנו מצלמים את הפלטפורמה הזזה קדימה. מצב ידני, כן? כן. זזה קדימה, אם היא תגיע כמטר מכאן, תעשה סיבוב, תחזור. כן, תעשה סיבוב. זה צד אחד, אני ניסע קצת קדימה. קצת שני. בוא אליי, עכשיו זאת פעם אתה רואה לי. אוקיי, עכשיו הפלטפורמה מגיעה אליי. אני תוך כדי גם קצת את המצלמה. ועכשיו אני מסתובב אליך. סובב אליי, בוא אליי. תסתכל שהמצלמה הזאת. המצלמה. שלום. בסדר, עכשיו אתה יכול לצלם פה את המסך בקרה. עכשיו בוא נסיים את המסך בקרה, נראה בריל טיים איך אנחנו מקבלים פיד. בוא נוריד את המצלמה טיפ-טיפה. אני עושה סיבוב. אני שולט במצלמה כרגע, ואברהם שולט על הסיבוב, על התנועה עצמה. כן. אז תסתכלו, תראו איזה יופי. עכשיו, אני... נוסע קדימה, אני רוצה להסתכל על הרצפה, אני מוריד את המצלמה. רואים את התנועה על הרצפה, אחורה, רואים את התנועה גם. נראה לי שזה מספיק. עכשיו, אני רוצה נגיד להסתכל, בזמן שאני נוסע, להסתכל סביב, אני יכול להסתכל סביב. שני בקרים, אפשר גם להסתובב, יש כאן שליטה מקסימלית בתנועות של המצלמה. אחורה נראה לי שזה מספיק, אפשר לראות את כל התנועה. מספיק בשבילנו. זהו, תודה רבה.
אפשר לעשות את התמונה. אוקיי, עכשיו בואו אחרי שסיימנו עם הקטע התפעולי, שנייה, אני ממשיך לדבר אברהם. כשסיימנו עם הקטע התפעולי, בואו נעבור קצת על המבנה. המבנה עצמו מורכב משני שחלים, אוקיי? את השחלים עצמם מניעים שני מנועים, שני מנועי DC, אוקיי? הספק של 11 וואט, כל אחד. זה עם גירבוקס כמובן. אחד, המהירות המקסימלית של המנועים אחרי הגירבוקס באוטפוט שאפט, 60 RPM. הצריכה המקסימלית שלהם 0.9 בטורק, בסטול טורק, ומה שראינו כרגע, העומס שהוא לוקח זה משהו כמו 0.4 אמפר. חוץ מזה, כפי שאתם רואים, המבנה עצמו הוא כולו שיט מטל, חוץ מהחלקים של המותחן, אפשר לראות את זה בבירור כאן, אוקיי? כל השאר זה כיפופים ושיט מטל. אני אסיים שנייה אברהם. חוץ מזה, כפי שאתם רואים כאן, המותחן בנוי כך שעל ידי תנועה סיבובית של הבורג אני מזיז באופן ליניארי את התושבת של הגלגל הזה, אוקיי? וככה אני מותח את השרשרת, זה סוג של מתיחה. כמו כן, יש כאן מיסב שמתלבש על התושבת ועל הציר, אוקיי? גורם לפחות חיכוכים, שנוכל שהמנועים יתאמצו פחות. זהו בגדול, חישובי כוחות, מומנטים, כפיפה, זה במבחן, כבר נדבר על זה. זהו. כן. רציתי להמשיך. אוקיי, כן. סליחה, אנחנו ממשיכים. לא. אני רציתי רק להראות עכשיו שנוצר קובץ וידאו, מה שצילמנו. אני עכשיו מפעיל את הקובץ וידאו. אני אעשה אותו על מסך מלא. זה הקובץ וידאו שצילמנו מתוך התוכנה. אוקיי. יש פה את... הנה היד שלי. זה היד ממקודם, מה שצילמת, ואת כל הנסיעה, את כל אורך הנסיעה. יש את הנסיעה. אפשר לראות בוידאו עצמו. כן, ממש. זה רק ליצור בדרך כלל... בואו נסתכל קצת על הוידאו, אין בעיה. לא, נראה לי שאפשר לסגור, הוידאו יצורף במקביל יחד עם מקביל יחד עם כל הקבצים של הפרויקט. אין בעיה. כפי שאתם רואים, זה ממש ממש רובוט משטרתי. אפשר לסגור את הוידאו. תודות ל... הנה הרגליים היפות שלי. אוקיי. כן. עכשיו בואו נסביר קצת על התקשורת, אוקיי? תסגור, אבל זה בוידאו נפרד.